14,000 צופים, הם מלאים כל פינה ועושים כאן אווירת כדורסל מדהימה כיאה למעמד הזה. מיד פתיחת המשחק, מכבי נגד פנרבחצ'ה, המשחק הראשון. את הטורקים הזריקות האלה מרחוק, נכון, הם הולכים עכשיו כל הזמן אל הסבב ורק דברים טובים יוצאים להם מזה. בינתיים ג'רמי פרגו משכיב את 2 נקודות, גם הוא יכול, יודע וצריך ללכת את דויד סמית. זהו לינארד עכשיו מול ביאליצה, שולח את הכדור שלו לפרגו, עוד ניסיון אחד וזה נכנס לו השלשה הזו. ג'רמי פרגו, חייבים לעזור לזה שהולך לחסום, הנה אותו תרגיל. והנה פרגו בצד השני, פרגו לוהט. שמע, פרגו פשוט תענוג היום. יופי של הגנה של טיוס ויופי של עזרה של סמית בריבאונד. עובר את בוגדנוביץ', נכנס שם על וסלי ושם את השתיים שלו, ג'רמי פרגו. היום רנדל כבר בצבע, רוצה כדור, אבל נסגר. פרגו מקבל, מנסה שלשה, שנכנסת ג'רמי פרגו. פרגו אל הסל, שוב פרגו לוקח על עצמו את הכל. פאול בסל. פרגו לכדור אחרון, מנסה שלשה שנכנסת לו. סיומו של רבע שלישי. כך לסיים את העונה. פרגו עכשיו שלשה, נכנסת. אתה רואה, המשחק מתחיל והמשחק, הכדור לא כל הזמן בידיים של פרגו. פרגו שלשה, בום! התחלתי להגיד ששחקן עם 4 פאולים קבוצתיים לא יעזור, הוא שומר פחות אגרסיבי, וזה בדיוק מה שהיה בהתקפה הזאת. פרגו, יש לו נקודות וגם עבירה. טובה, 63-59. מי לוקח אחריות עכשיו? פרגו לוקח את הכדור, עובר טוב, נכנס על וסלי, ושם את הנקודות. רק 2 לפנר. 47, 71-70 פנר. פרגו